ברוכים הבאים למגרש פוליטי. מיד נסכם קדנציה עם מנכ״ל משרד התרבות והספורט, עורך דין יוסי שרבי. ננסה לבדוק עד כמה השרה מירי רגב תרמה לתרבות הספורט ולפעילות הספורט בישראל במהלך הכנסת ה-20. נארח שניים ממפלגת כולנו, חברת הכנסת מירב בן ארי, טור דעה, ובאולפן יהיה חבר הכנסת אלי אלאלוף לראש בראש ספורטיבי, וגם הסיכום השבועי שלנו רגע לפני שאנחנו יוצאים לחופשת בחירות וקלפיות. אבל עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום למנכ״ל משרד התרבות והספורט, עורך הדין יוסי שרבי. אהלן יוסי, מה שלומך? אהלן, שלום, ערב טוב. תגיד, התחלת ברמה האישית כבר לעבוד על הסיכום תקופה הזאת? כמעט 4 שנים מלאות? קודם כל אני רוצה לומר שאנחנו, אתה יודע, חווים את החוויה הזאת של מסע הספורט שאנחנו עושים כאן במשך 4 שנים, וסיכומי ביניים אנחנו עושים כמעט כל שבוע, ואנחנו מסתכלים אחורה בהרבה מאוד גאווה. אנחנו מרגישים שאנחנו משאירים כאן משרד מבחינת הספורט מאוד מאוד עוצמתי, עם שינויים מבניים מרחיקי לכת, עם שינויים תקציביים מרחיקי לכת. אין ספק שמי שיחליף את השרה מירי רגב מקבל כאן משרד שנותן לו כלים לשנות את פני הספורט הישראלי, או להמשיך את המגמה שאנחנו התחלנו בה, שמשנה את פני, פני הספורט הישראלי, עם ארגז כלים מאוד משמעותי שיכול באמת להצמיח את הספורט במדינת ישראל. כך, הרבה יותר מאי פעם דרך כך אגב. כך דקה ותנסה לתת לי את ההיילייטס, את אותם מוקדים שבהם לדעתך הצלחתם לבצע מהפכה או שינוי? קודם כל השינוי את מבנה הארגוני של הספורט הישראלי. בעבר משרד הספורט בכלל היה גורם רלוונטי במיוחד. התקציב שלו היה תקציב מגוחך של 140 מיליון שקלים. הניהול היה באמצעות האיגודים, האגודות וגופי הרוחב והטוטו. כל תקציבי הספורט כמעט היום נולים באמצעות משרד הספורט. תקציבי הטוטו עברו למשרד. המשרד למעשה קיבל את הפוזיציה ואת העמדה של ההובלה של הספורט הישראלי, את עמדת המנהיגות. יש לו את הכלים לעשות את זה. כתוצאה מזה גם התקציב שעומד לרשותו הוא למעל מיליארד שקלים, לגמרי מהפכה. הוא זה ששולט היום בשלושת התחומים שהם התחומים העיקריים שמשנים פני ספורט בכל מדינה באשר היא. הוא אחראי על התשתיות, הוא אחראי על עולם המאמנים, והוא אחראי על רחבת מעגל הפעילים. העובדה שחוקק חוק וינגייט ויש תאגיד ממשלתי שמאפשר לנו לקיים כאן זרוע ביצוע בדמות תאגיד או חברה ממשלתית, שאפשר באמצעותה באופן הכי מקצועי לקדם מחקרים, לקדם חדשנות, לקדם את עולם המענים, להכשיר סטודנטים לדורות הבאים. למעשה המשרד היום נמצא במקום שכל ארגז כלים שערב כניסו לתפקיד בכלל לא הקיים במשרד. וינגייט היה עמותה, הטוטו היה עצמאי, התקציב היה מגוחך, עולם המאמים נועל באמצעות לכת וינגייט. כל מה שאני עכשיו אומר לא היה. בוא נתחבר קודם כל לעניין התקציב, הרי בפועל מדינת ישראל לא ממש משקיעה בספורט. אם אנחנו מדברים על תקציב שהמדינה משקיעה, משהו כמו 150 מיליון שקלים בשנה, אתה לוקח אותנו לכמיליארד שקלים ב-2019, חלק הערים מגיע מהטוטו. הטוטו היה שם לפני כן, הרי המדינה עצמה לא הגדילה את התקציב. לא מדויק. למה? לא מדויק. קודם כל אני אסביר את המוטיבציה הגדולה לעשות הרפורמה הזאת. המדינה, בזה אתה צודק, המדינה עד היום אמרה לכו לטוטו. הטוטו יצר שורת רווח עמדה לטובת הספורט הישראלי. מה שהטוטו יצר זה מה שהיה. הטוטו, כתוצאה מהרפורמה של השר כחלון, התחיל לרדת בביצועים שלו. התקציבים שלו הלכו וירדו. למעשה שורת הרווח שעמדה לטובת הספורט הישראלי הלכה וירדה. התוצאה בפועל הייתה שאנחנו נדרשנו לפני שנה וחצי, שהתכנסנו לתקציב של 2018, פתאום נמצא את עצמנו מול שוקת שבורה. עם תקציב מופחת של 100 מיליון שקלים, ועם צורך להודיע לאיגודים ולגופים, אנחנו מקצצים אתכם. את המציאות הזאת אנחנו לא יכולנו לחיות איתה, ולכן גם הלכנו למהלך הזה, שבו העברנו למעשה את תקציב הספורט, בבסיס התקציב של מדינה לטובת משרד הספורט, ואם לפני כן התקציב עמד על 700-740, הוא עומד עכשיו בבסיס על 800-805 מיליון שקלים, פלוס תקציבים תוספתיים שאנחנו מאמינים לטובת עולם התשתיות. כמה מתוך אני רוצה להגיד יותר המדינה. מזה. רגע, עכשיו זאת היא התשובה. תראה, אנחנו, המדינה עכשיו מחויבת, בלי קשר כמה הטוטו ייצר למדינה, המדינה עכשיו לקחה אחריות. אם הטוטו השנה למשל הולך לייצר סכום שקרוב 600 מיליון שקלים, או 580 מיליון שקלים, המדינה נכנסת לנעלי, מחויבת מולנו בסכום שהוא מתקרב לקרוב ל-400 מיליון שקלים. זה מספרים הרבה יותר גדולים מאי פעם, אבל תראה, זה הרבה יותר משמעותי מזה. אתה אומר שהמדינה תשלש את שהמדינה התקציב שהשקיע בתקציב 2018 לטובת הספורט? לי זה נראה דמיוני ומופרך. תשמע, תקשיב, למדינה לא תהיה ברירה, ואני אסביר גם למה. ברגע שהמדינה לקחה אחריות... לא, אבל אני רוצה להתמקד, יוסי, לא בלא תהיה ברירה, אני רוצה להתמקד במהות. כמה תשקיע מדינת ישראל בספורט ב-2019 במסגרת התקציב? עזוב את הטוטו.
המדינה מחויבת, בתור בסיס תקציב 805 מיליון שקלים, לעומת באזור 740 מיליון, ועוד התחייבות באזור ה-200 מיליון, שהיא מחויבת לנו בתשתיות, על פי סיכום נפרד. אבל תראה, זה אפילו יותר מזה. יש גם הסכמים על תוספות בסכום 15 מיליון טובת אירועים בינלאומיים. יש כל הזמן שיח שאנחנו מנהלים, כמו למשל בנושא של סדרנות והבטחה במסגרת הסכם השיווק עם הכדורגל. יש כל הזמן סיכומי ביניים שמגדילים את התקציב כל הזמן. כל המגמה השתנתה. כי אם עד היום המדינה אמרה לכולתו, אותו תקציב סדרנות ושיטור אמור האוצר להעביר רשירות למשטרת ישראל, בכדי שמשטרת ישראל באמת תקבע בעצמה את כמות המאבטחים והשוטרים בכל אירוע, ולא תבקש פה כמויות מוגזמות. לא, זה טכני. התקציב שעומד לטובת העניין הזה, חלקו עובר רשירות למשטרה, חלקו עובר דרכנו לטובת הקבוצות, חלקו עובר לטובת גופי הרוחב, אם זה ההתאחדות ואם זה המנהלות. אבל מה שחשוב לי להסביר, שהמציאות השתנתה. היום אף אחד לא יכול לשלוח את משרד הספורט לטוטו, את קבוצות הספורט לטוטו. היום הם באים למשרד. המשרד הוא זה שנותן את המענים, והמשרד אומר המדינה. היום אם המשרד מביא תוכניות אסטרטגיות, אם המשרד יודע להציג תוכניות מספיק משמעותיות, מספיק אפקטיביות, ולהצביע על הדרכים שבהם אפשר לשפר את הספורט הישראלי, יש כמדינה בצד השני שאפשר לנהל את המשא ומתן. המדינה לקחה כאן אחריות, זה מציאות שונה לחלוטין. ככל שהמשרד הזה יהיה עוצמתי, יהיה מקצועי, יהיה חזק, הוא יוכל להביא יותר כסף לספורט הישראלי. האמירה הזאת, לכי לטוטו, תרום לטוטו מייצר, זה מה יש, כבר לא יכולה להאמר יותר, וזה מציאות אחרת לגמרי. הזכרת כמה נושאים בפתיח שלך, אחד מהם היה באמת את אותם אירועים בינלאומיים, וזה על הכיפק, אבל בוא נתחבר למהות, לתשתיות. הבטיחה השרה בשלב כלשהו בקדנציה הזאת, להקים מאות מגרשי כדורגל. מדינת ישראל היום לוקה בחוסר נוראי בכמות המגרשים, ובירידה ובצניחה גם בכמות הילדים שמשחקים כדורגל, כי אין ממש איפה לשחק היום. לא ממש טיפלתם בתחום הזה. אני לא רואה הצפה של מגרשי כדורגל היום. אז תן לי רגע לדייק. בסדר? קודם כל, אנחנו בשנת 2018 הוצאנו סכום עתק של 700 מיליון שקלים לטובת תשתיות ספורט. לא הייתה מציאות כזאת מעולם ב-70 שנה במדינת ישראל. איך זה בא לידי ביטוי? מדי שנה בין 150 ל-200 מיליון. זה בא לידי ביטוי בזה שאנחנו הוצאנו קרוב ל-80 אולמות כדורסל חדשים. זה בא לידי ביטוי בזה שהוצאנו 200 סחבקים, שזה מגרשי כדורגל קהילתיים, ללא מאצ'ינג, לכל הרשויות במדינת ישראל כמעט. כן, אבל קהילתיים, אני מדבר על אותם מגרשים בגודל מלא, בכדי לא באמת שלהם יכולים לקיים פעילות. לא, לא, הנה, אני מגיע לזה. אני מגיע לזה. נתנו 48 מגרשי כדורגל חדשים. תקניים לרשויות רק ב-2018, ואני אגיד אפילו עוד יותר מזה. אנחנו אפשרנו, אוקיי? אנחנו אפשרנו 150 מגרשי כדורגל חדשים בזכאות שלא היו בתוכנית הקודמת. יצרנו מציאות שבה אמרנו, אין יישוב במדינת ישראל, מעל 5,000 תושבים, שלא יהיה לו מגרש כדורגל. כתוצאה מזה יצרנו זכאות של 150 מגרשי כדורגל חדשים. העמדנו תקציב פעם ראשונה של 100 מיליון שקלים, 100 מיליון שקלים, טובת השמשל של מגרשים קיימים. עכשיו תראה, תשתיות זה לא דבר שבונים היום למחר. תשתיות זה ייקח זמן. כמות ההזמנות שאנחנו מקבלים כדי לחתוך סרטים, כתוצאה מהמגרשים והאולמות והסחבקים שהולכים ונבנים ומסתיימים עכשיו, היא באמת מרשימה. ואני מניח, תראה, זה עוד משהו שהשר הבא ייהנה. הוא ייהנה מגזירת סרטים שלא מעט תהליכים שהתחילו בתקופה שלנו. אני אשאל אותך שאלה מקצועית. הזכאיות קיימות, התקציבים קיימים. יוסי, אתה איש הביצוע למעשה, אתה הדרג המקצועי של משרד התרבות והספורט. מדינת ישראל משקיעה 120 שקלים בשנה, פחות או יותר באזרח, בתחום התרבות, רק 17 שקלים. זה יעלה מעט בתחום הספורט. זה מראה עד כמה מדינת ישראל באמת מחשיבה את הספורט כתרבות. היא לא ממש סופרת את תחום הספורט כתרבות. אתה חושב שאתם הצלחתם להוביל שינוי בעניין הזה? אתה כל הזמן מזכיר את השר הבא. הרי ברור שמירי רגב, גם אם הליכוד יאפשר לה להיות שרה, היא לא ממש תרצה להיות שרת הספורט. קודם כל אני רוצה לומר משהו מהזווית המאוד מקצועית שלי. אני חושב שהספורט זה ההזדמנות הכי גדולה שיש למדינת ישראל. גם ככלי חינוכי, גם ככלי לאומי, גם ככלי שמביא הישגים למדינה, גם ככלי שמייצר את המדינה כחלק מחבר המדינות הנורמליות בעולם, מקום שמארח אירועים בינלאומיים, אנשים באים לכאן לתחרויות ספורט, נחשפים למדינה, הופכים שגרירים שלה. אני חושב שהמדינה הופכת למדינה שיודעת לארח, רואים את היצירתיות, את התושייה, את כושר ארגון של המדינה הזאת. אנשים באים לכאן לאירועים בינלאומיים והם בהלם. בהלם, מאיזה מדינה זו מדינת ישראל, איזה אנשים חמים יש בה, איזה מדינה יפה הזאת, איזה כושר ארגון מפואר יש לאנשים שנמצאים כאן. אנחנו מקבלים קרדיטים בלתי רגילים, זה ממצב אותנו במקום אחר לגמרי בזירת הספורט הבינלאומית, ממצב את האיגודי הספורט שלנו במקום אחר לגמרי, כל אחד בזירה שלו. אין ספק
שיש כאן הזדמנות מדהימה. הספורט הוא כלי מדהים, כלי אסטרטגי מלתי רגיש של מדינת ישראל. מדינת ישראל צריכה לחבק את הספורט, צריכה להגדיל תקציבים, צריכה להניח תשתיות יותר גדולות. אנחנו צריכים להפוך לחלק מהזירה הבינלאומית. ספורט זה גם עולם כלכלי, ספורט זה עולם תיירותי. אנחנו נמצאים בעולם שספורט ופוליטיקה לא חוברים ביחד, שזה יתרון גדול למדינת ישראל. אנחנו הצלחנו להופיע באבו דאבי עם הדגל ועם ההמנון, כי יש צ'רטר בינלאומי. ספורט זה הזדמנות אסטרטגית. מדינה חייבת לחבק את הספורט. אני מאוד מקווה שבאמת הקברניטי המדינה ידעו להעריך את הכוונה ואת האמירה שאומרת מאחורי הדברים שלך. אבל חשוב לי לומר, בפעם הראשונה, כן, אבל אני רוצה לומר, בפעם הראשונה, כברתיני המדינה ומי שיעמוד בראש המשרד הזה בעתיד, יש לו גם את הכלים לממש את זה. בעבר הוא היה נזרק לטוטו, וזה הייתה המציאות. הוא לא יכול להגיד דבר וחצי דבר, כמו זה שורת הרווח, זה מה יש. היום הוא יכול לבוא עם תוכניות, להוביל אסטרטגיה, לנסות לשכנע, וגם לגייס כסף. כמו שכל משרד עושה בדיוני התקציב. מציאות שלא הייתה עד היום, וזה שינוי ממש משמעותי. אגב, שאלה ככה מחוץ לפרוטוקול, אתה רואה את עצמך כממשיך על תקן מקצועי במשרד הזה? אני יודע שזה קשור כמובן לשרה או לשר הבאים, אבל אתה רואה את עצמך כשליח, שליח ציבור לתחום הספורט והתרבות בעתיד? בכדי לייצר את ההמשכיות הזו? אני עוסק בעולמות האלה מאז ומתמיד, זה הקריירה המקצועית שלי. הייתי אחראי על עולמות אלה גם כשהייתי בעיריית ירושלים, בכל העיר ירושלים. אני רוצה להמשיך לעסוק בתחומים האלה, להמשיך לעשות דברים משמעותיים בעולמות האלה. באיזה תפקיד, זה כבר שאלה אחרת, אבל העולמות האלה קרובים לליבי, אני אוהב אותם, אני חושב שזה עשייה של שליחות, ואני מקווה להמשיך להיות בהם. עורך דין יוסי שרבי, מנכ"ל משרד התרבות והספורט, תודה רבה ובהצלחה. תודה רבה. כן, ונקווה שיבינו גם אצלנו, המנהיגים ושליחי הציבור, שבסופו של דבר ספורט מחבר אותנו אל העמים האחרים, באופן די נורמלי ושונה מהרבה מאוד אירועים אחרים ושונים. עכשיו, חברת הכנסת מירב בן ארי. לקראת יום האישה שנציין אותו השבוע, חשוב, חשוב מאוד לחזק את הספורט הישראלי, גם בכדורסל, גם בכדורגל, גם בכדוריד. בכלל, כל ספורט נשי שבו אנחנו מוצאות פחות ופחות נשים, אנחנו צריכות לחזק אותם וכמה שיותר. גם באמצעות אתנה, שזה הארגון הלאומי שלנו למען הספורט הנשי, גם בבתי הספר, גם בשיעורי הספורט, ובכל מקום בארץ שנותן הזדמנות לנשים להיכנס לספורטיביות, אנחנו מאחורי. עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לחבר הכנסת אלי אלאלוף, מה שלומך? בסדר גמור, אני צריך להגיד שהחיינו. פעם ראשונה אני מוזמן לתוכנית ספורט. או, אתה רואה, תמיד יש פעם ראשונה. חבל שכבר, אני מקווה שלא תהיה פעם אחרונה. לא, זה תלוי. דווקא כן, כי אתה לא תמשיך בכנסת. לא אמשיך, אבל אמשיך לחיות בעזרת השם. בזה אני בטוח. כן. בזה אני בטוח. לא קצת מדגדג לך שקיבלת החלטה מוקדמת מדי אולי להיפרד מהכנסת, או שמראש ידעתי שאני בא לקדנציה אחת, כמו שאמרת? אני הודעתי ביום הראשון שמשה הגיע אליי הביתה, בהפתעה, משה כחלון, כמובן, והציע לי להצטרף לכנסת, אליו, לרשימה. אמרתי לו, כן, בתנאי של איזה בקדנציה אחת. אז אני לא הפתיע, לא הופתעתי, ואני עומד בלוח הזמנים והתוכנית שקבעתי. טוב, אז אני מקווה שיהיה לנו זמן אולי לחזור לעניין הזה ונעשה איזשהו סיכום קצר של הקדנציה, אבל בוא נדבר על מה שאתה אוהב, באר שבע והפועל באר שבע, כי אם היינו מדברים בתחילת הקדנציה שלך, אני לא בטוח שהיית אומר לי, וואלה, רן, הפועל באר שבע זה להיט גדול, עוד מנסים לבנות שם משהו, אבל עכשיו, אחרי 3 אליפויות, חווית אחלה קדנציה בעזרת הכדורגל. זה נכון, אבל חוויתי חוויה אדירה. אני הכרתי את אלונה ברקת בעולם הפילנטרופיה, כשהיא ואלי ברקת תרמו למעשים נפלאים, ויום אחד אני רואה אותה בעיתון, במעריב, במקרה יושבת ליד לני יחציקוביץ', ומדובר על זה שהיא תחזק את מכבי תל אביב, וירדתי עליה כסח, כמו שאומרים החבר'ה, ואמרתי לה, זה בושה, מה את עושה שם? עוד פעם את הולכת לחזק. זה קרוב אלייך הביתה. למה תל אביב ולמה אשכנזים את מחזקת? את לא באה מהרקע הזה. תבואי לי בערך שבע, ובאמת אחרי שעתיים היא מתקשרת, היא אומרת, זה היה רציני ההצעה שלך? כן, מה? תבואי לי בערך שבע. אז אתה זה שלמעשה חיבר אותה להפועל באר שבע בתחילת הדרך? נכון, נכון, ואני גאה בזה, ואני שמח, וגם כן, ואני באמת לא ידעתי עד כדי כך כמה היא תצליח. עד כמה זה מדהים שבאמת כדורגל פתאום שינה את התדמית של באר שבע כשמסתכלים על זה.
אתה יודע, אני יכול להתחבר לפעילויות, הרי פעילויות חברתיות עשיתם שם, ואתה הובלת שם במהלך הרבה מאוד שנים. נכון. זה לא גרם לתודעה המדהימה הזו שבאר שבע זכתה לה בתקופה הזו, בטח בתקופת שלושת הלפיות. יש פה שילוב של תנאים שונים. א', יש לה ראש עיר נפלא. שרצה לשנות, רוביק רצה לשנות את התדמית של העיר הבכיינית, המסכנה הזאת. התפוקה. כן, היו אומרים עליי, מה אתה גר בבאר שבע? אחד כמוך, מה יש לו להפסיד? אז תדע לך, אני סידרתי הכל חזרה בבית בבאר שבע, בנבנוי שלי. שתיים, היא באה, מצאה קבוצה על הפנים, עם ניהול כושל, עם מערכת של תביעות של האוהדים בצדק, כי הם מטורפים על הקבוצה שלהם ועל העיר שלהם. והגברת הזאת ידעה לנווט ולנהל את המהלך הזה בצורה מדהימה. אתה לא חגגת את האליפויות של הפועל באר שבע? שמחת? עדיין, הייתי כמו כולם. אתה הולך אבל... על בסיס קבוע למשחקים? לא. אני עסוק בעוד כמה דברים בחיים, אבל אני... אבל יצא לך לחוות את טרנר, כן, את האווירה שם. כן, ודאי, בטרנר. אני קונה גם את הכרטיס שלי, אני לא אוהב כרטיסים חינם, שברור, ואני הולך, ואתמול בערב הייתי בלחץ המטורף של 1-0 מול הפועל חיפה, אז אני חי את באר שבע יום-יום. אז בוא נעזוב את הפועל באר שבע ונעבור לאלונה ברקת. הזכרת את הפעילות הפילנטרופית של החיבור בהמשך לכדורגל בבאר שבע. יכול להיות שהכל היה הכנה בכדי באמת לקבל תודעה ציבורית ולהצטרף לפוליטיקה בהמשך? האמת שאף פעם לא דיברתי את הפוליטיקה. דיברנו פוליטיקה כשדיברנו על גיסה, על ניר ברקת כראש עיריית ירושלים. כי הוא הצהיר שהוא רוצה בעתיד להיות ראש ממשלה. הוא תמיד רצה פוליטיקה, אבל עליה לא דיברתי, ואני חושב ש... החלטותיה זה כבוד שלה. הופתעת מההחלטה שלה להצטרף לפוליטיקה? אני הופתעתי, אבל מה שלא הופתעתי זה שהיא לא תזניח את הפועל באר שבע. זה שתדעו, היא תישאר בבאר שבע, תמשיך. ובמקרה גם מחרתיים יש לי פגישה נוספת על הפועל באר שבע, על האקדמיה לכדורגל של ילדי באר שבע, שקיבל תגבור מטורף עם האתלטיקו מדריד. ואנחנו בונים את הפנימיה שלהם של הנשיא, והתהליך ממשיך. זאת אומרת, יש פה המשכיות מובטחת. הרי הרבה אנשים הרימו גבה ואמרו, הרי מה בעצם רוצה אלונה ברקת מהפוליטיקה, או מה הפוליטיקה רוצה מאלונה ברקת, וזה די ברור. רוצים למשוך קולות בוחרים מבאר שבע, מאוהדי הפועל באר שבע, לבנט ושקד. אני זהיר בזה. אנשים אוהבים את אלונה ברקת, לא את המפלגתיות שלה, ואני לא בטוח שזה יהיה כך, אבל היא כל כך אהודה, כל כך חיובית, אני מקווה שגם תשנה כמה דברים בפוליטיקה הישראלית. ואתה רואה שהיא באמת הפרסונה שמסוגלת לעשות את זה? היא מסוגלת לעשות. היו הרבה אנשים שהגיעו לפוליטיקה מתוך כוונות טובות, התיישו ומיד לקחו צעד אחד לאחור. לא, זה לא נקרא. תשמע, אני... אתה יכול להגיד עליי דבר כזה, אני ארבע לא, שנים... לא, אתה הגדרת מראש, אתה אבל, בא לקדנציה אחת ו... אבל אני אומר לך, אני חושב שכן השפעתי, ואני מאמין שקצת מההשפעה שלי תישאר גם אחרי שאני אעזוב את הכנסת בחודשים, בשבועות הקרובים, אבל היא כן יכולה לשנות, והיא תשנה, והיא תעשה את זה בצורה יסודית ומוצלחת, אני בטוח, לטובת הפוליטיקה הממלכתית. אני המפלגתי... זה משהו שחסר לנו. בדיוק, זה בדיוק מה שחסר. הממלכתיות במדינה הזאת. אני מקווה שהממלכתיות תחזור באיזשהו שלב, כי קצת נמאס מכל הפוליטיקה האישית, ומהשפה מאוד מאוד קשה שמלווה את מערכת הבחירות הנוכחית. שמעת את השיחה שלי עם מנכ"ל משרד התרבות והספורט יוסי שרבי? דיברנו על תשתיות, דיברנו על השקעה של המדינה. במדינה שמשקיעה 17 שקלים באזרח, בספורט, לעומת מדינות אחרות בעולם שמשקיעות לפחות פי 10 בשנה, שם גילו שכשאתה מדינה משקיעה דולר אחד בספורט, היא מקבלת 7 דולר בחזרה. והרבה מאוד קשור בדבר בסיסי. הרחקה של נוער בסיכון מעולמות הפשע, מעולמות שבהם גדל נוער לא בריא פיזית. אתה לא מרגיש שאצלנו מפספסים משהו? האהבה האמיתית שלי זה חינוך בלתי פורמלי. כולל ספורט. במיוחד ספורט. אנחנו לא משקיעים מספיק במה שנקרא ספורט עממי. הספורט הייצוגי, הקבוצתי, הזוהר וכו', שעולה הרבה כסף, הוא לא משפיע על האוכלוסיות שאתה ואני
שאתה הגדרת ואני אוהב אותם, ואני בטוח שגם אתה... הזכרת את האקדמיה של הפועל באר שבע עם אתלטיקו מדריד. זה חינוך למאות ילדים, חינוך עם השכלה, כי לא לשכוח. מה שיוציא ילד מהמקומות הקשים זה רק חינוך. ואם רוצים להתמודד בעוני, זה הדוח שלי, דוח על העוני היה חינוך. וחינוך זה כולל ספורט. וזה אחד המחכיבים הגדולים. צרפת רצתה לעלות על דרך המלך בספורט, בכדורגל במיוחד, אז הביא אדון אמי ז'קה והכניסה כדורגל מטורף. הוא הפך את המדינה. ודאי, וזה שינה גם את התרבות בכלל של המדינה. הרי רוב הכוכבים הגדולים שם מגיעים מאיפה? משכונות הבעייתיות. נכון. זינדין זידן מאיפה הוא בא, או בן אחפה וכולי, כל השמות האלה. הספורט גם נותן תקווה, לא רק חינוך. נכון, והספורט מחנך. כי אתה יכול לשלב לא רק ספורט כדי שפיזית אתה תהיה חזק, אלא גם אינטלקטואלית תהיה חזק. אצלנו למשל לא לוקחים אף ילד ללמוד לבגרות שלמה, תבדוק את רוב השחקני כדורגל שלנו, אין להם בגרות. בצרפת כולם הולכים וללמוד, ואקדמיה זה מילה אקדמיה אמיתית. אז לא מה רק... אנחנו לא מבינים בעצם? למה אנחנו לא מבינים? אנחנו לא משקיעים מספיק, כי אני חושב ש... כמו שאמרת, עם הסכום הזה, 17 שקל לכל אזרח בשביל הספורט, זה כולל אני, כשלא זז מהמיטה, מהקורסה שלי. אז אני חושב שזה לא נכון. קודם להשקיע בחינוך של ספורט עממי, מהספורט העממי אתה מגיע לספורט ייצוגי, ולא ההפך. חושבים פה שהספורט הייצוגי הוא הקובע. בוא נסכם, ננסה לסכם ביחד את הקריירה של מירי רגב, שרת התרבות והספורט, דרך הספורט. שמע, אני שומע, הבנתי מהתוכנית השאלות הקודמות שלך למנכ״ל שלו, שהיא כבר לא תהיה שמה. לא יודע למה, אבל... אולי זה אומר הכל בסופו של דבר. זה אומר הכל. אני לא רואה... כי המשחק, לא רואים את המשרד הזה. אם היא כל כך הצליחה בספורט, למה היא לא ממשיכה לפתח את זה? כי זה תחום שהוא, אם כאילו התחיל בזכותה, אז שתמשיך, ותמשיך לפתח את זה. אבל לדעתי חלק מהבן. קודם כל, היא תצטרך לקבל את הצ'אנס, אתה יודע, שראש המפלגה שלה יקבל את האפשרות להקים את המפלגה, את הממשלה הבאה, להרכיב אותה. יש כל כך הרבה אים כאלה, שאני לא רוצה לנסות. אבל אתה אומר שעצם העובדה, שהשרה רגב כבר נפרדה ממשרד התרבות והספורט, רק מסביר את כל התופעה הזאת, שזה משרד לא מספיק חשוב. ודאי, זה כאילו סוג ב' של משרדים ממשלתיים. אני לא מכיר משרד שהוא סוג ב', אני מכיר משרד שהוא חייב להתפתח, ובתחום של הספורט יש לנו מה לשנות, ואנחנו יודעים, ואתה אומר את זה בעצמך. למה ההתנהגות, למה התרבות בבאר שבע השתנתה לגמרי? ביום שאלונה שמה את הדגש על זה, או תתנהגו כמו בני אדם, או אני מפסיקה לתמוך, אז ההתנהגות של התומכים, של המטורפים על כדורגל, כמו שיש לנו בבאר שבע, השתנו. אולי אנחנו צריכים שר מקצועי, שימשיך קדנציה אחרי קדנציה. אני אתן לך דוגמה, הזכרת את צרפת, ברנרד לפורט היה מאמן נבחרת הרוגבי בצרפת, זכה באליפות העולם, מינו אותו לשר הספורט, ושם התחיל השינוי. זה לא תמיד מוצלח, זה לא תמיד ניסו. אני אומר, יש מספיק אנשי מקצוע. אבל בהחלט, אני מסכים איתך. אם יש שרים עם ידע מקצועי מספיק חזק כדי להתמודד עם האתגרים של המשרד שלהם, יכולים לעשות את זה. הספורט זקוק הרבה, בהרבה תמיכה, זה בולשיט. לחשוב שתקציב של 700 מיליון שקל זה מספיק לכל הספורט בישראל, תכפיל את הסכום הזה, תכפיל אותו, תראה איזה שינוי מטורף. זה בערך 0.3% מהתקציב כולו. זה מתוך 400 מיליארד שקל, 700 מיליון שקל, זה... איפה זה? זה אפס פסיק משהו. אתה לא מרוצה מהקדנציה של השרה רגב? אני, הדעות האישיות שלי אני לוקח הביתה. טוב, נשארה לנו דקה בערך, אתה תתגעגע, אני מניח... לא, מותר לי להביע דעה, מותר לי לעזור, אני שטח, אני כל הזמן אוהב להסתובב. אבל לאווירה, לכנסת, למסדרונות, למליאה... אז אמרו לי עכשיו, היום, כשבאתי להיפרד טכנית מהמנהלה, שמותר לי לקחתיס שאני יכול להיכנס ולתרום את חלקי, ובדרך כלל אני עושה את זה בשקט. וזה תמשיך לעשות? ודאי, ודאי, בנושאים שאני אוהב.
ודאי. אולי תיקח את התחום הזה באמת של ספורט ונוער, לנסות לחבר ביניהם? יש לי עוד כמה תחומים שאני, אבל... כן, תן לנו למה שספר. שתדע, אני... הקריירה שלי כבוגר בגיל 20, לפני שעליתי לארץ, הייתי עוד מרוקאי אמיתי בקזבלנקה, הייתי מאמן כדורסל מצוין. או. אפילו היה לי משחק אחד נגד ריאל מדריד, שהחלפתי את המאמן הקבוע. אז אני איש שאוהב ספורט, מבין בספורט, מבין מה התרומה האדירה שיכולה להיות לחינוך ולכלכלה, גם כמו שאתה ציינת, אני ביקחתי כדי שהבן שלי יישב בשקט לידי, לקחתי אותו לעולם של ליון, אולימפיק ליון, וראיתי איך בליון בנו עיר שלמה מסביב. קומפלקס מטורף של ספורט. קומפלקס מדהים, אתה מכיר את זה, ולא קבוצה אחת, ולא עשרות קבוצות, וכולם נהנים. בהצלחה. טוב, ויב לפרנס בעניין של הספורט, אני מקווה שיום אחד גם נגיד את זה על מדינת ישראל. אלוואי. חבר הכנסת אלי אלאלוף, עדיין, שיהיה בהצלחה. כל טוב לך. תודה רבה. תודה. עכשיו הסיכום השבועי שלנו. דנית סן פטרסבורג הגיע למשחק גומלין, כשהיא בפיגור 1-0 אחרי משחק באיסטנבול. האוהדים החליטו להטריף את הקבוצה לפני המשחק, וכשהשחקנים עשו את דרכם באוטובוס לאצטדיון, הבאירו האוהדים שביל אבוקות לאורך הדרך. המראה היה מרהיב כל כך שהשחקנים נתנו הצגה במשחק והעלו את הקבוצה לשמינית הגמר עם 3-1 מרהיב לא פחות. בטורקיה במהלך משחק בליגה נמוכה, תקף שחקן עם סכין גילוח, שחקן מקבוצה יריבה, תוך כדי המשחק ולעיני הקהל. מריו בלוטלי, חלוץ מרסי, הבקיע את שערו הרביעי בתוך 6 משחקים במדעי הקבוצה. אך לא המספרת היפהפייה שכבש איש שמשכה את עין הצופים, אלא החגיגה שלאחריה. החלוץ לקח מאחד הכתבים את הסלולרי שלו, אותו הוא השאיר אצלו מבעוד מועד, למקרה שיבקיע. וצילם סרטון סלפי ששבר את הרשת. מרסי ניצחה 2-0 את סן טטיאן. ולסיום, רוג'ר פדרר רשם בספרי ההיסטוריה הישג נוסף, כשבשבת האחרונה זכה בתואר מספר 100 שלו. הוא זכה בתחרות בדובאי. השוויצרי מדורג שני בכל הזמנים, וחסרות לו עוד 9 זכיות בלבד כדי להגיע לג'ימי קונורס, שזכה ב-109 תארים. ועדיין, פדרר רוקף אותו ב-12 תארי גרנד סלאם. אנחנו נקווה לראות אותו עוד כמה שנים במגרשים, שובר את כל השיאים האפשריים. ציון 100 לרוג'ר פדרר, וזהו, אנחנו יוצאים לחופשת קלפיות, חופשת בחירות. ניפגש אחרי ש-120 המושבים בכנסת ה-21 יתמלאו מחדש. עד כאן מגרש פוליטי, להתראות.